למשפחת ההורים החמה שלי, שלום. אני שוב כאן איתכם, דוקטור עופר גרוסברד, פסיכולוג קליני, בארבעת העקרונות לגידול ילד מוצלח. אתמול דיברנו על עקרון ההתפעלות. היום נדבר על עקרון האמפתיה. זכרו, סרטון אחד ביום, 5 דקות, ולא יותר, יעשה אתכם הורים טובים יותר. היום אני רוצה לספר לכם על אורלי, שנורא רוצה להיות מפורסמת. היא מדמיינת איך היא משתתפת בכל מיני תוכניות ריאליטי. היא יודעת בדיוק מה היא לובשת, ומה היא אומרת, ואיך היא מתנהגת, ואיך כולם מכירים אותה, סלב אמיתי אורלי, ועל זה היא מדמיינת כל הזמן. סוף סיפור. הורים יקרים, מה דעתכם על הסיפור הזה? מה אתם הייתם אומרים לאורלי אילו הייתה הבת שלכם? אתם נראים לי מבוישים קצת. אולי זה מוכר לכם מהבית. הורים יקרים, רבים מאיתנו רוצים להיות מפורסמים, ואין בזה שום דבר רע. להפך, יש בזה כוח מניע. ההורים של אורלי, תקראו רגע לאורלי, אני רוצה להגיד לה משהו. אורלי חמודה, שמעתי שאת רוצה להיות מפורסמת, והרגע אמרתי שאין בזה שום דבר רע, להפך. זה יכול לתת לך הרבה כוחות ללכת קדימה. אבל תגידי לי את אורלי, איפה כל הגיבורים שלך מתוכניות הריאליטי הקודמות? את בכלל זוכרת אותם? יודעת איפה הם? לא, נכון? לאן הם נעלמו? זה מה שקורה לפרסום שהוא לא אמיתי. אורלי חמודה, את רוצה להיות מפורסמת, אבל הדרך להיות מפורסמת היא דרך האמת, דרך השיגים אמיתיים, עבודה קשה, יכולת מוכחת, כישורים. ואז הפרסום שלך לא יהיה בר חלוף, הוא יהיה אמיתי. אולי הוא לא יהיה זוהר כמו מה שאת מדמיינת עכשיו על כל האח הגדול או אני לא יודע על מה, אבל הוא יהיה אמיתי, הוא יחזיק זמן. אז שוב אורלי, זה שאת רוצה להיות מפורסמת זה נפלא, זה כוח אמיתי. אבל איך את עושה את זה? זה מה שחשוב לי להגיד לך. לא הדרך הקצרה והקלה, שלא תביא אותך לשום מקום. אני רוצה להביא לך דוגמה בעצמי אורלי חמודה. אני עושה לכם סרטונים עכשיו. תראי לך שהתקשורת תחגוג סביב הסרטונים שלי ואני אהיה נורא מפורסם. אבל באמת זה לא כל כך יעזור לאנשים. איך אני ארגיש? שקרן, רמאי. אין מאחורי הפרסום הזה כלום. והוא גם לא יחזיק זמן כי הוא לא עוזר לאנשים. אבל אם אפילו מעט אנשים ייהנו מזה. בשבילם אני אהיה מפורסם וזה יחזיק זמן. וזה יהיה אמיתי. את רואה את ההבדל אורלי חמודה? ואני רוצה להדגים לך עכשיו, אורלי, את עקרון האמפתיה באמצעות הקשר שלנו. אורלי, אני מבין את הרצון שלך להיות מפורסמת. אני באמת מבין אותו. והוא רצון טוב. אבל את חייבת לזכור שכדי להגיע למקום הזה, את צריכה שהדרך תהיה אמיתית, עם השקעה. ואם את תביני את זה, אורלי חמודה, את תהיה ילדה מוצלחת. עד כאן, הורים יקרים ואורלי, עקרון האמפתיה. וזכרו, להיות מפורסם זה יופי. למדו את הילדים שלכם איך להגיע לשם בדרך הנכונה. ומה הטיפ היומי? הורים יקרים, חלק מכם הילדים שלכם אומרים להם, לכל הילדים יש כדורגל, אופניים, לא יודע מה, מותג חדש, רק לי אין. ולכם אולי לחלק מכם אין כסף לקנות את הדברים האלה שלכולם יש. הורים יקרים, אל תתביישו בזה. להפך, אתם נותנים לילדים שלכם מתנה עצומה ביכולת שלכם להגיד להם, לא, אין לנו. כן, תהיו שונים מאחרים. לאחרים יש ולכם אין. יש מאחורי זה כוח עצום, הורים יקרים. הילד שלכם ילמד לקבל לא. מחר הוא בעצמו ידע להגיד לא לאחרים. כוח להיות שונה מאחרים. ונאמן לעצמו, לאמת שלו, למה שיש לו. הורים יקרים, אתם מגדלים ילד חזק. עד כאן הטיפ היומי, וזכרו, לכולם יש ולי אין, יש מאחורי זה כוח גדול. היום דיברנו על עקרון האמפתיה. מחר נדבר על עקרון התקיפות. מחכה לכם להתראות.